שלום, ברוכים הבאים לוובינר בנושא חזקות ושורשים. השאלות שמופיעות פה הן שאלות מבחינות אמת של המרכז הארצי, ואנחנו הולכים בעצם לפתור אותן ביחד ולהראות איך אפשר להשתמש בכלים ובשיטה שלמדנו בקורס ב-Easy Way כדי בעצם לפתור נכון. אם מדובר בשאלות שלא נתקלתם בהן בעבר, כדאי שתנסו לפתור אותן בעצמכם לפני שאתם מסתכלים על הפתרון. לכן אתם יכולים ללחוץ על פאוז לפני שאתם מסתכלים על הפתרון ולראות אחר כך מה הפתרון כאן שאני נותן בעצם מוסיף לכם. אז בואו נסתכל על השאלה הראשונה. כאן אנחנו רואים שנתון לנו ש5 בחזקת x פחות 1, כל הביטוי הזה, אם אני מעלה אותו בחזקת 3, שווה ל-0. ועכשיו שואלים אותי למה x שווה. מה אני בעצם יכול לעשות? יש פה כמה דרכי פתרונות, כמה פתרונות אפשריים, אבל אחד הפתרונות המיידיים שאני יכול לנקוט בהם זה פשוט להציב את התשובות. למשל, אני יכול להציב ש-x שווה ל-1, ואז 5 בחזקת 1 פחות 1 בחזקת 3 צריך להיות שווה ל-0. המשמעות היא ש-4 בחזקת 3 שווה ל-0, וזה כמובן לא נכון. 4 בחזקת 3 זה 64. ולכן, תשובה מספר 1 נפסלת. בואו נסתכל על תשובה מספר 2. תשובה מספר 2 אומרת ש5 בחזקת חמישית פחות 1 בחזקת 3 שווה ל-0. מה זה 5 בחזקת חמישית? 5 בחזקת חמישית שווה בעצם לשורש חמישי של 5. שורש חמישי של 5 פחות 1. אם אני שם את זה בחזקת 3, האם זה שווה ל-0? לא, כי שורש חמישי של 5 זה המספר שאם אני מעלה אותו בחזקת 5, אני אקבל 5. התשובה לזה היא לא 1. 1 בחזקת 5 לא שווה ל-5. ולכן, גם זה בעצם לא נכון. וגם תשובה מספר 2 נפסלת. כבר פסלנו בעצם שתי תשובות. בואו נסתכל על תשובה מספר 3. חמש בחזקת מינוס 5 פחות 1 בחזקת 3 שווה ל-0. האם זה נכון? מה קורה כשיש בעצם חזקה שלילית? כשיש חזקה שלילית, נגיד a בחזקת מינוס x, אז אני צריך למצוא את ההופכי של a. ההופכי של a יהיה 1 לחלק ל-a, ואותו אני מעלה באותה חזקה רק בלי המינוס. 1 לחלק ל-a בחזקת x. כלומר, מוצאים את ההופכי ומעלים באותה חזקה רק בלי המינוס. אז במקרה הזה, מה שיקרה זה חמישית, כי חמישית זה ההופכי של 5, החזקה הופכת לחיובית, אז חמישית בחזקת 5, פחות 1 בחזקת 3, זה צריך להיות שווה ל-0. האם זה באמת קורה? כמה זה חמישית בחזקת 5? אני מזכיר לכם את אחד מחוקי החזקות והשורשים שבעצם למדנו בקורס. שני מספרים, אם אני מעלה אותם לצורך העניין בחזקה, יהיו שווים במקרה הזה ל-a בחזקת x לחלק ל-b בחזקת x. אני בעצם מוציא אותם מהסוגריים כך שכל אחד נשאר עם החזקה. אז חמישית בחזקת 5 זה בעצם שווה ל-1 בחזקת 5 לחלק ל-5 בחזקת 5 פחות 1, כל זה בחזקת 3, וזה צריך להיות שווה ל-0. האם זה שווה ל-0? 1 בחזקת 5 זה 1, ו-5 בחזקת 5 זה מספר שאנחנו בכלל כבר לא צריכים לדעת לפסיכומטרי. אנחנו לא נקבל פה משהו ששווה ל-1. הביטוי פה לא יהיה שווה ל-0. רק 0 בחזקת 3 שווה בעצם ל-0. ובגלל זה גם תשובה מספר 3 הולכת להיפסל. לעומת זאת, בואו נסתכל על תשובה מספר 4, שכנראה שהיא תהיה התשובה הנכונה לפי התהליך שאנחנו רואים פה. אז 5 בחזקת 0 פחות 1, אם אני מעלה את זה בחזקת 3, האם זה שווה ל-0? 5 בחזקת 0, שימו לב,
זה 1. יש חוק כזה. אז 1 פחות 1 בחזקת 3, האם זה שווה ל-0? כן. 0 בחזקת 3 אכן שווה ל-0. ולכן אנחנו מקיפים את התשובה הנכונה. תשובה מספר 4. שימו לב, מה אפשר לקחת מהתרגיל הזה? מהתרגיל הזה, מלבד הנוסחאות שעברנו עליהם, שניתן בעצם להשתמש בהם, אפשר גם לקחת את הרעיון שבתרגילי חזקות ושורשים, ובכלל באלגברה, אנחנו יכולים בעצם להשתמש בתשובות שמציעים לנו, ולבצע איזשהו תהליך של הצבה. מצד שני, את התרגיל הזה אפשר לפתור גם בדרך אלגברית, ואני מצפה מכם עכשיו לעשות גם את הניסיון הזה. כלומר, להוציא שורש שלישי משני אגפים, ולראות האם אתם מגיעים לאותה תשובה. רמז? אז בואו נסתכל ביחד על השאלה השנייה. L ו-M הם מספרים שלמים ושונים זה מזה. נתון, מינוס 1 בחזקת L פחות M שווה ל-1. הביטוי L פחות M בהכרח חיובי, שלילי, מתחלק ב-2 או מתחלק ב-3. שימו לב שמבחינת האיזי זיהוי לא מדובר רק בשאלה של חזקות ושורשים. יש פה עוד משהו. יש פה גם את העניין של תכונות מספרים. אנחנו רואים שמאפיינים את המספרים, מספרים שלמים. אנחנו רואים שמציעים לנו אפשרויות שונות שנוגעות לתכונות של המספרים. אנחנו רואים שהמילה בהכרח שלמדנו בשיעור תכונות מספרים ב-Easy Way מופיעה פה. מה אנחנו למדנו על המילה הזאת, על בהכרח? מה אנחנו עושים כשהיא מופיעה? במקרה הזה אפשר בעצם להציב מספרים מהראש, ולפסול 3, ואז להגיע דרך זה לתשובה הנכונה. זה מה שלמדנו בשיעור תכונות מספרים בכיתה ב-Easy Way, וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות פה. אז בואו נראה אם הביטוי L-M בהכרח חיובי. אני עכשיו אנסה דווקא להציב משהו שהוא לא חיובי, בסדר? כדי לראות אם זה באמת חייב להיות חיובי. אז ההצבה הראשונה שלנו תהיה L פחות M שווה ל-2. ואם נראה שזה מצליח להביא אותנו לתשובה הנכונה, נדע שאנחנו יכולים למחוק את אחד, שזה לא בהכרח חיובי. אז בואו נסתכל מה קורה. מינוס 1 בחזקת מינוס 2, זוכרים את החוק של חזקה שלילית? מה ההופכי של מינוס 1? ההופכי של מינוס 1 הוא גם מינוס 1, כי בעצם זה 1 לחלק למינוס 1 בחזקת 2. כמה זה 1 לחלק למינוס 1? 1 לחלק למינוס 1 זה גם מינוס 1, ואם אני עושה את זה בחזקת 2, אני מקבל את התוצאה 1, את התוצאה שנאמר שזו התשובה הנכונה. כלומר, המספר לא חייב להיות חיובי כדי שאני אגיע בעצם לתשובה הנכונה. ולכן אני יכול לפסול את תשובה מספר 1, הביטוי לא חייב להיות חיובי. האם הביטוי חייב להיות שלילי? בואו נבדוק את זה. אני רוצה להציב בעצם איזשהו מספר לא שלילי, במקום L-M, ולראות אם אני מקבל את התוצאה אחת. מה אני יכול להציב במקום L-M שיהיה לא שלילי, כלומר שיהיה חיובי? נגיד L-M שווה ל-2. האם מינוס 1 בחזקת 2 שווה ל-1? פנטסטי, זה מצוין. זאת אפשרות שהיא באמת אמיתית לפי חוקי החזקות שלמדנו. מספר שלילי, אם הוא בחזקה זוגית, יהיה שווה לתוצאה חיובית. ולכן, הביטוי לא בהכרח שלילי. בואו נראה האם הביטוי מתחלק ב-2. איזה מספר אני יכול לתת ל-L-M כדי שבעצם לא יתחלק ב-2? אני יכול להגיד ש-L-M שווה ל-3. ואז, מינוס 1 בחזקת 3, בואו נבדוק אם זה באמת שווה ל-1. התשובה היא שלא. מינוס 1 בחזקת 3 בעצם יקבל תוצאה שלילית. צריך חזקה זוגית כדי שנגיע לתוצאה חיובית. ולכן, הפתרון הזה לא נכון. יוצא שבינתיים, המספר אכן צריך להתחלק ב-2. ולגבי מתחלק ב-3, האם הביטוי מתחלק בהכרח ב-3? קודם אנחנו הראינו ש-L-M יכול להיות שווה ל-2.
מה זה אומר? זה אומר ש-L מינוס M לא בהכרח מתחלק ב-3. ולכן תשובה מספר 4 נפסלת. נשארנו עם תשובה מספר 3. מה אפשר ללמוד מהתרגיל הזה? קודם כל אפשר ללמוד מהתרגיל הזה שלפעמים בבחינות עושים שילוב מרהיב בין איזי זיהויים שונים שלמדנו בקורס הזה. במקרה הזה בין חזקות ושורשים לבין תכונות מספרים. דבר נוסף שאנחנו יכולים לשים לב זה למילת השאלה בהכרח, שאומרת לנו שאנחנו צריכים להציב מהראש 3, להציב מהראש את האפשרויות השונות ולפסול 3. אז זה היה התרגיל הזה, תרגיל מספר 2. בואו נסתכל על תרגיל מספר 3. אז לפי תרגיל מספר 3, 25 כפול 5 בחזקת 2x שווה ל-125 בחזקת x. אז x שווה, אני רוצה שעכשיו אתם תגידו לי מה שתי הדרכים לפתור את זה. נו, אני מחכה. יפה. אז דרך אחת היא באמת דרך ההצבה, שדרכה אנחנו פתרנו את התרגיל הראשון. אפשר להציב מספרים במקום x ולראות מה מסתדר. הפעם אני רוצה שנלך יותר על הפתרון האלגברי. במסגרת התרגול שלנו בנושא חזקות ושורשים, במסגרת העבודה בכיתה ב-Easy Way, ראינו שאנחנו צריכים לקחת את המספרים שמופיעים ולפרק אותם בעצם לבסיסים הקטנים ביותר. כשהבסיסים הקטנים ביותר הם בדרך כלל 2, 3 ו-5. אלא שכאן הבסיס המשותף ל-25, ל-5 ול-125, מה הוא בעצם יהיה? 5. זה הבסיס המשותף לשלושת המספרים. ועם זה אנחנו בעצם הולכים לעבוד עכשיו. אז 25 זה 5 בריבוע. ואת זה אנחנו מכפילים ב-5 בחזקת 2x. מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים 5 בחזקת 3 בחזקת x. עכשיו אני רוצה להזכיר שני חוקים שאנחנו צריכים להכיר שלמדנו בקורס כבר משלב השפשוף הנעים חזקות ושורשים, כלומר ממש מההתחלה. החוק הראשון זה שאם יש לי בעצם באחד האגפים, אם יש לי בכלל בסיס משותף, מה שאני יכול לעשות זה לחבר את הבסיסים. a בחזקת n כפול a בחזקת n, מה אני מקבל? a בחזקת m ועוד n. בואו נראה איך זה קורה כאן בדוגמה שמולנו. 5 בחזקת 2 כפול 5 בחזקת 2x, הבסיס המשותף הוא 5, אני מקבל 5 בחזקת 2 ועוד 2x. הכפל הופך לחיבור בין המעריכים. ומה קורה באגף השני? באגף השני יש לנו חזקה של חזקה, 5 בחזקת 3 בחזקת x. ולאיזה חוק זה מתקשר? כן, באמת לחזקה של חזקה. אז a בחזקת m, אם אני מעלה את זה בחזקת n, מה שאני מקבל זה a בחזקת m כפול n. כלומר, חזקה של חזקה הופך לכפל בין המספרים. כלומר, מה שאני מקבל כאן יהיה 5 בחזקת 3x, כי 3 כפול x זה 3x. אני משווה ומקבל ש2 ועוד 2x שווה ל-3x. אני מעביר אגפים, 2 שווה ל-3x פחות 2x. כלומר, 2 שווה ל-x, תשובה מספר 2. מה אפשר לקחת מהתרגיל הזה? אז בהתאם לחוק שבעצם למדנו בכיתה, אנחנו צריכים לפרק את הצורה. לא באלימות, אבל בנחישות. אנחנו צריכים לקחת את המספרים שמופיעים בתרגיל, ולפרק אותם לבסיסים. במקרה הזה לבסיס 5. אם אנחנו מכירים את חוקי החזקות ושולטים בהם בצורה טובה, כשאני מזכיר, חוקי החזקות זה משהו שלמדתם בשלב מאוד מוקדם בקורס, ואתם אמורים לשלוט בו, אז התרגיל הזה הוא באמת תרגיל טכני. בסדר? אז זה היה תרגיל מספר 3.
בואו נראה מה יש לתרגיל מספר 4 להציע לנו. אז a בחזקת 3 חלקי 2 כפול b בחזקת 3 לחלק ל-a בחזקת חצי כפול b בחזקת a לחלק ל-4 שווה ל-36. מה? מה לעשות עם זה? a שווה ל-4, b גדול מ-0, אז למה b שווה? התרגיל הפך להיות הרבה הרבה יותר רגוע. אל תפחדו ממה שאתם רואים מולכם בשנייה הראשונה. תקראו בשלווה את יתר הנתונים, תראו מה אפשר לקחת מכל נתון. a שווה ל-4, זה כבר הופך את התרגיל להרבה יותר פשוט. יש לנו עכשיו איזושהי דרך לעבוד איתה. בסדר? תסמכו על עצמכם. אז התרגיל כאן זה 4 בחזקת 3 לחלק ל-2 כפול b בחזקת 3 לחלק ל-4 בחזקת חצי כפול b בחזקת a לחלק ל-4. זוכרים מה זה a? נכון, זה 4. אז 4 לחלק ל-4 זה יהיה שווה ל-36. עכשיו, מה אנחנו יכולים לקחת מזה? 4 בחזקת 3 לחלק ל-2 כפול b בחזקת 3 לחלק ל-4 בחזקת חצי כפול b בחזקת 1, כל זה שווה ל-36. עכשיו אני רוצה להזכיר עוד חוק שאנחנו בעצם צריכים להכיר במסגרת חוקי החזקות והשורשים. החוק הרלוונטי הוא חוק דומה יחסית למה שלמדנו, לחוק מספר 3. בואו נראה רגע איך הוא בא לידי ביטוי. אז אם יש לי איזשהו בסיס, למשל בסיס A, והוא חוזר גם במונה וגם במכנה הבסיס הזה, ויש לי פה מעריך מסוים ופה עוד מעריך, מה אני צריך לעשות בין המעריכים? מעולה. הבסיס נשאר בסיס A, ואני בעצם מחסר בין המעריכים. A בחזקת M פחות N. בואו נראה איך אנחנו מפעילים את זה כאן. יש לנו פה את הבסיס 4. 4 בחזקת 3 לחלק ל-2, לחלק ל-4 בחזקת חצי. מה קורה אם אני בעצם מחסר בין המעריכים? אם אני מחסר בין המעריכים, אני מקבל 4 בחזקת 3 לחלק ל-2 פחות חצי. 4 בחזקת 3 לחלק ל-2 פחות חצי, כי חיסרתי את המעריכים. ומה לגבי b? ב-b יש לנו 3 פחות 1. כל זה שווה ל-36. תראו בעצם איך אותו עיקרון חוזר גם לגבי ה-b וגם לגבי ה-4. לכל בסיס אני מתייחס ואני מחסר בין המעריכים. בסדר? זה השלב שאליו הגענו עד כאן. בואו נראה איך אנחנו בעצם חותמים את התרגיל הזה. אז כמה זה 3 לחלק ל-2 פחות חצי? 3 לחלק ל-2 פחות חצי זה בעצם המעריך שיש ל-4. זה שווה ל-2 לחלק ל-2, שזה בעצם 1. בסדר? זה ממש מחיבור וחיסור שברים, שזה נושא שלמדנו מתחילת הקורס. אז 4 בחזקת 1 כפול b בריבוע שווה ל-36. 4 b בריבוע שווה ל-36. אני רוצה למצוא את b, הוא הנושא שלי, אז אני מבודד אותו. בסדר? כמה שיותר מהר לבודד אותו. אם אני מחלק ב-4, אני מקבל b בריבוע שווה ל-9, ומבין האפשרויות, אני מזכיר לכם ש-b בעצם גדול מ-0, אנחנו נקבל את תשובה מספר 3, ש-b שווה ל-3. מה אפשר לקחת מהתרגיל הזה? מהתרגיל הזה, הדבר העיקרי שהייתי רוצה שתיקחו, חוץ מהחוקים שעברנו עליהם, היו כאן הרבה חוקים, זה לקרוא את הנתונים בתשומת לב. נתון כמו a שווה 4, אם לא שמים לב אליו, חבל, מפספסים חלק משמעותי בעצם מאוד מהתרגיל. אז צריך לא לפחד בעצם ממה שרואים, אף פעם לא, אבל בטח לא כשיש נתון שממש יכול לעזור ולהועיל לנו. דבר נוסף שלמדנו זה שאם אני מחפש את b, אני צריך לבודד אותו. הוא בעצם הנושא של המשוואה. בסדר? זה היה תרגיל מספר 4. תרגיל מספר 5. תרגיל מספר 5, בתרגיל מספר 5, 5 בחזקת 6 כפול 7 בחזקת 5
לחלק ל-35 בחזקת x שווה לשביעית, ושואלים אותנו למה x שווה. זוכרים מה אמרנו בתרגיל הקודם? כשמשהו מעניין אותנו, כמו b בתרגיל הקודם, אנחנו מבודדים אותו. אז בואו נעשה כפל בהצלבה. אם אנחנו עושים כפל בהצלבה, אנחנו מקבלים ש-5 בחזקת 6 כפול 7 בחזקת 5 כפול 7 שווה ל-35 בחזקת x. מה אנחנו יכולים לראות שקורה פה? אנחנו דיברנו קודם, ממש בתרגילים הקודמים, דיברנו על חוק בעצם של הכפלה, נכון? שיש לי a בחזקת m כפול a בחזקת n, מה אני עושה? אני מחבר את המעריכים. אז גם פה, יש לי 7 בחזקת 5 כפול 7, אם אני לא רואה בעצם איזושהי חזקה, זה יהיה חזקה 1. ומה שאני מקבל, אם אני מחבר את המעריכים בצורה טובה, זה 5 בחזקת 6 כפול 7 בחזקת 5 ועוד 1 שווה ל-35 בחזקת x. מה אנחנו בעצם רואים שקורה פה? 5 בחזקת 6 כפול 7 בחזקת 6 שווה ל-35 בחזקת x. אוקיי, חבר'ה, אתם מתחילים בעצם להריח את זה, אנחנו מתקרבים לסופו של התרגיל. פה יש לי בעצם שני מספרים, הפעם הבסיסים לא זהים, אבל מה כן זהה? מה שזהה זה בעצם המעריך. פה יש מעריך 6, ופה יש מעריך 6. אז מה אני בעצם יכול לעשות עם זה? אני מזכיר לכם חוק חזקות נוסף. חוק חזקות שבעצם מתייחס למצב הזה. a בחזקת x כפול b בחזקת x, אז יש לנו שני בסיסים שונים, אבל המעריך זהה. אז זה יהיה שווה ל-a כפול b בחזקת x. ובואו נראה מה קורה כאן. זה יהיה שווה ל-5 כפול 7. באיזה חזקה? מעולה, בחזקה שחוזרת. חזקה 6. אז 5 כפול 7 זה 35, 35 בחזקת 6 שווה ל-35 בחזקת x, ולכן אנחנו יכולים להגיד בגאון ש-x שווה 6. תשובה מספר 2. מה אני יכול לקחת מהתרגיל הזה? אז מהתרגיל הזה, חוץ מבעצם חוקים נוספים שחזרנו עליהם, שימו לב כמה זה חוזר בוובינר הזה, החשיבות של חזרה על החוקים שלמדנו ב-Easy Way, אין מזה שום... מזה אי אפשר לברוח, אנחנו חייבים לדעת את זה בצורה טובה. אז גם פה בעצם חזר הנושא, שאם משהו מסוים מעניין אותי, אם אני רוצה למצוא את x, אני צריך בעצם לעבוד בשביל זה. אני צריך קצת להעביר אגפים, אני צריך לעשות כפל בהצלבה, וככה אני אוכל למצוא אותו בצורה טובה, ולהגיע בעצם לפתרון שצריך. אז זאת הייתה שאלה מספר 5. בואו נסתכל על שאלה מספר 6. אוקיי, אתם זוכרים שבאחד התרגילים הקודמים שאלתי בעצם מהם שתי הדרכים לפתור תרגיל? נגיד כאן, כשיש לנו את a בחזקת b כפול b בחזקת a לחלק ל-b בחזקת a פחות 1 כפול a בחזקת b פחות 1, ומספרים לנו ש-a גדול מ-0 וש-b גדול מ-0, שזה בסדר גמור, אבל אין לנו פה איזה נתון כמו a שווה 4 שיציל אותנו. מה אנחנו יכולים לעשות? אז יש שני פתרונות, פתרון אחד זה הדרך האלגברית, ופתרון אחר זה הצבה. תזכרו, בהרבה מאוד תרגילי אלגברה ובאופן כללי במבחן, אפשר להשתמש בשני הנתיבים האלה, ואני מבקש מכם לנסות כמה שיותר לאתגר את עצמכם, לראות לפעמים אם יש עוד פתרון, עוד דרך שאפשר לעבוד בה, בסדר? גם בשיעורים בעצם אנחנו מקפידים הרבה פעמים להציג את שתי הדרכים האלה, למשל בשיעור בנושא אחוזים ב-Easy Way, למדתם שאם אין מספרים, לא בשאלה ולא בתשובות, אם אין מספרים ממשיים, מותר להציב. אז אותו דבר ממש פועל גם פה, גם בתרגיל חזקות ושורשים. אז אני כמובן אציב בהתאם לנתונים, כן? אני אציב ש-a שווה 3, ו-b שווה 2, ונראה מה אנחנו מקבלים מזה.
אז התרגיל הופך להיות תרגיל ידידותי פתאום. 3 בחזקת 2 כפול 2 בחזקת 3 לחלק ל 2 בחזקת 3 פחות 1 כפול 3 בחזקת 2 פחות 1, זה שווה ל-3 בריבוע כפול 2 בחזקת 3 לחלק ל-2 בריבוע כפול 3 בחזקת 1. האם אני צריך למצוא כמה זה 3 בחזקת 2 כפול 2 בחזקת 3 לחלק ל-2 בריבוע כפול 3 בחזקת 1? האם אני צריך למצוא כמה זה 3 בריבוע או 2 בחזקת 3, אפילו אם אני יודע את זה ורצוי שתדעו את זה? התשובה היא שלא. יפה מאוד למי שידע. בעצם יש לנו פה בסיסים שווים. פה הבסיס הוא 2 וגם פה הבסיס הוא 2. אז מה אני עושה לפי החוק שלמדנו? יפה מאוד. מה שאני צריך לעשות זה בעצם להחסיר בין המעריכים. כלומר, אני מקבל 2 בחזקת 3 פחות 2. ומה לגבי ה-3? גם ב-3 יש לנו בעצם את אותו בסיס. יש את זה. יש כאן את בסיס 3. בסיס 3 ובסיס 3. אז גם פה אני אחסר בעצם בין המעריכים, ואני אקבל בסך הכל 3 בחזקת 2 פחות 1. אז מה שקיבלנו זה 2 בחזקת 1 כפול 3 בחזקת 1, כלומר 2 כפול 3, שזה 6. כל זה דרך ההצבה שעשינו, שהיא הצבה חוקית, A גדול מ-0, B גדול מ-0. אז מה התשובות? עכשיו אנחנו עוברים תשובה-תשובה ורואים אם זה מתאים. A כפול B, לפי ההצבה שעשינו, זה בעצם 2 כפול 3. 2 כפול 3, אם זה שווה ל-6, זה מתאים. כלומר, יכול להיות שזו התשובה. בואו נסתכל על תשובה מספר 2. תשובה מספר 2, 3 לחלק ל-2, זה מה שיקרה אם נחלק את A ב-B, זה כמובן לא מתאים. זאת לא התשובה שקיבלנו. תשובה מספר 3, B לחלק ל-A, 2 לחלק ל-3, אנחנו קיבלנו 6, זה נפסל. תשובה מספר 4, 1 לחלק ל-AB, 1 לחלק ל-AB זה שישית, ואנחנו קיבלנו 6. זאת אומרת, גם התשובה הזאת נפסלת, קיבלנו 1. אוקיי, היה תרגיל כיפי, מה אפשר ללמוד מהתרגיל הזה? אז קודם כל, עדיין, תלמדו חוקי חזקות ושורשים ותדעו אותם, אבל יותר מזה, כמה הצבה זה בעצם פתרון זמין בתרגילי חזקות ושורשים, תמשיכו להכיר את זה ולעבוד עם זה. אז זה היה תרגיל מספר 6, בואו נעבור לתרגיל מספר 7. אז תראו, אני מבטיח לכם שתרגיל מספר 7 הולך להיות תרגיל מעניין, מעניין מאוד. אל תפחדו ממנו, אבל תיגשו אליו בפתיחות. אומרים לנו ש-a בחזקת x בריבוע שווה ל-a בחזקת 2x פחות 1. ושואלים אותנו למה זה שווה. מספרים לנו גם ש-a גדול מ-0, יש לנו פה 4 אפשרויות. מה עושים? תראו, אתם צריכים לעבוד עם מה שיש לכם. ומה שיש לנו בשלב הראשון זה תרגיל חילוק של חזקות. ועם זה אנחנו עובדים, זה הדבר שיש לנו כרגע. אני רואה שיש פה בעצם את אותו בסיס, A, ופה גם A, ומדובר בעצם בתרגיל חיסור, בתרגיל חילוק. אז מה אני צריך לעשות? אני אצטרך לעשות חיסור, בהחלט. אני צריך בעצם לחסר בין המעריכים. אז מה שאני מקבל, אני משאיר פה את ה-A בתור הבסיס, ומה שיש כאן זה X בריבוע, פחות. שימו לב שעכשיו אני שם סוגריים. כי יש פה ביטוי שכולל בתוכו בעצם כמה מרכיבים. זה דבר שתמיד צריך לשים לב אליו, שלא תטעו בגלל הדברים הקטנים האלה. אז a בחזקת x בריבוע פחות 2x ועוד 1. זה מוכר לי. גם לכם זה קצת מוכר? x בריבוע פחות 2x ועוד 1. מה זה יכול להיות? שימו לב שאני הולך להכניס עכשיו לנוסחאות משהו מעניין במיוחד. אני הולך להכניס משהו שהוא לא מתחום החזקות והשורשים. יודעים כבר איזה נוסחה? x מינוס 1 בריבוע, זו נוסחת הכפל המקוצר השנייה, x בריבוע מינוס 2x ועוד 1. עכשיו, קבלו ממני איזי טיפ בכלל בנוסחאות הכפל המקוצר.
אם אני רואה נוסחת כפל מקוצר באחת הצורות שלה, אני הופך אותה מיד לצורה השנייה. כלומר, במקום x בריבוע מינוס 2x ועוד 1, אני אכתוב x מינוס 1 בריבוע. כמובן שגם יש תשובה שמרמזת לנו על זה. אם אנחנו מתקרבים כבר לתשובות, ממש אפשר כבר להסתכל עליהן ולראות מה מתאים. אז פה פתאום הכניסו את נוסחת הכפל המקוצר וזה פתר את הבעיה. תשובה מספר 4. אז שימו לב איך בעצם יש פה שילוב מרתק בין שני נושאים, גם חזקות ושורשים וגם נוסחאות הכפל המקוצר. ועוד דבר שאתם צריכים, אתם זוכרים את מה שאמרנו בשיעור 7 הדרכים לעבור את ה-700, ממש בשיעור הראשון ב-Easy Way, תסמכו על עצמכם. אז זה אומר שאתם צריכים לתת אמון בעצמכם ובתרגיל. לעבוד עם מה שיש לכם, פשוט לעבוד עם החוקים שאתם מכירים. ואל תדאגו, הפתרון יגיע גם אם בהתחלה הוא נראה פחות קשור. בסדר? זה היה תרגיל מספר 7. בואו נסתכל ביחד על תרגיל מספר 8. אז תרגיל מספר 8, שורש חמישי של x שווה לשורש y, ושואלים אותנו לכמה x שווה. x הוא הנושא של המשוואה, הוא בעצם הנושא, אותו אני רוצה לבודד, אני רוצה לדעת עליו כמה שיותר דברים. אבל מחכה לנו עכשיו איזושהי עבודה, יש איזשהו חוק נוסף שאנחנו צריכים בעצם לשלוט בו ולהכיר אותו בצורה טובה. אני רוצה להראות לכם משהו. נגיד שיש לי ביטוי מסוים שמופיע בשורש. כלומר, אפילו שורש חמישי של x. ואני רוצה לכתוב אותו בצורת חזקה. מה אני יכול לעשות? שורש חמישי של x זה בעצם שורש חמישי של x בחזקת 1. ה-x הוא בחזקת 1 אם לא מופיע לידו איזושהי חזקה. עכשיו בעצם יש לי חזקה ושורש. ואני רוצה לכתוב את זה, את התרגיל הזה, ש-x הוא בעצם בסיס, ויש איתו איזושהי חזקה. אז אני מזכיר לכם שהחזקה בעצם, החזקה היא אחת, הולכת לשמיים, והשורש הולך לאדמה. כלומר, שורש חמישי של x שווה ל-x בחזקת חמישית. אז x בחזקת חמישית שווה לשורש y, אבל גם את y אני רוצה בעצם לכתוב לא כשורש y, אלא כ-y בחזקת משהו. מה אני בעצם מקבל? שורש של y זה שורש שני של y בחזקת 1. זה אומר ש-x בחזקת חמישית שווה ל-y בחזקת חצי. אם אני רוצה למצוא את x, אם x הוא הנושא שלי, לפי מה שלמדנו בשיעור חזקות ושורשים, היה ממש תרגיל כזה. מה אני יכול לעשות? אני יכול בעצם להעלות את x בחזקת 5. ואז גם את y אני אעלה בחזקת 5. מעלים בחזקת 5 את שני האגפים. עכשיו, מה קורה כאן כשאני עושה x בחזקת חמישית בחזקת 5, וכאן כשאני עושה y בחזקת חצי בחזקת 5. זוכרים קודם כשדיברנו על חוק חזקה של חזקה? אז מה צריך לעשות? מה זה x בחזקת חצי בחזקת 5? מה זה y בחזקת חצי בחזקת 5? מעולה. חזקה של חזקה, אני בעצם מכפיל את המספרים אחד בשני, אני מכפיל את החזקות אחת בשנייה, ואז אני מקבל את הביטוי שמהווה תוצאה. אז x בחזקת בחזקת חצי בחזקת 5, x בחזקת חמישית בחזקת 5, זה x בחזקת חמישית כפול 5, וזה שווה ל-y בחזקת חצי כפול 5. מזה אנחנו מקבלים ש-x בחזקת 1 שווה ל-y בחזקת 5 לחלק ל-2. או במילים אחרות, x שווה ל-y בחזקת 5 לחלק ל-2. והתשובה שאנחנו מקבלים פה היא תשובה מספר 4. מה אפשר לקחת מהתרגיל הזה? אז קודם כל, איזי טיפ שימושי. אם יש לי בעצם שורש, אני יכול לכתוב אותו בצורת חזקה. החזקה בשמיים, השורש באדמה. דבר נוסף, גם פה, כמו בתרגילים קודמים שעשינו, לבודד את מה שאנחנו מחפשים, כשאפשר בעצם לעשות פעולה של העלאה בחזקה על שני האגפים. זה מה שאפשר לקחת מהתרגיל הזה, תרגיל מספר 8. בואו נסתכל ביחד על תרגיל מספר 9.
אז תרגיל מספר 9 שואלים אותנו איזה מהמספרים הבאים הוא בעצם הגדול ביותר. אז מה אנחנו צריכים בעצם לעשות? אנחנו צריכים שהמספרים כאן שורש 3 כפול שורש 11 ושורש 2 כפול שורש 15 ושורש 3 כפול 3 ושורש 2 כפול 4 הם לא מדברים כרגע באותה שפה, בסדר? אני רוצה בעצם שתהיה איזושהי דרך להשוות ביניהם. בתור התחלה אני רוצה להזכיר לכם חוק לגבי שורשים שהוא דומה מאוד לחוק שלמדנו בוובינר הזה לגבי חזקות. אם יש לי שורש כלשהו של x כפול שורש כלשהו של y, אבל מדובר בעצם באותו סדר של שורש. נגיד כאן שורש מסדר a של x כפול שורש מסדר a של y, זה כמו שורש שני, בסדר? אפשר היה גם להגיד שורש שני של x כפול שורש שני של y. אז מה שקורה זה שאני מאחד את השורשים. כלומר זה שורש מסדר a של x כפול y. עכשיו בואו נסתכל על התרגיל הזה. יש לי שורש שני של 3 כפול שורש שני של 11. מה מותר לי לעשות? מותר בעצם להיעזר בזה. התשובה פה תהיה שורש שני, אם זה שורש שני אז אני לא כותב אותו, של 3 כפול 11. בעצם הכנסתי אותם מתחת לאותה קורת גג, וזה שווה לשורש 33. שורש 2 כפול שורש 15, עכשיו אתם פותרים. זה יהיה שווה לשורש 30. שורש 3 כפול 3, מבלבל. בהתחלה קצת, נכון? מה אנחנו יכולים לעשות כאן? מה אתם חושבים? מעולה. אפשר להפוך את זה לשורש 3 כפול שורש 9. כי 3 שווה לשורש 9. ואז מקבלים שורש 3 כפול 9, שזה שורש 27. מה כאן עושים? אם אני רוצה לכתוב את 4 כשורש, למה זה יהיה שווה? אני מקבל שורש 2 כפול שורש 16. ואז התוצאה תהיה שורש 2 כפול 16, שזה שורש 32. מה תהיה התשובה? מעולה. תשובה מספר 1. אלה תרגילים נפוצים בבחינה. אני רוצה שתשימו לב שמה שבעצם עשינו פה זה מאוד מאוד פשוט. שפה משותפת, זה האיזי טיפ שלי מהוובינר הזה. יצרנו בעצם מצב שאנחנו מביאים לזה שכל התשובות מדברות באותה שפה. יש לנו בכולן איזשהו שורש עם מספר בתוכו. ואז קל בעצם להשוות ולמצוא את התשובה הנכונה. אז זה היה תרגיל מספר 9. בואו נסתכל על תרגיל מספר 10 ואחרון. כל הכבוד לכם על העבודה הקשה. אז תרגיל מספר 10, שואלים אותנו איזה מהביטויים הבאים הוא הקטן ביותר. ויש לנו כמה אפשרויות, מינוס 1 בסוגריים בחזקת 27, 1 בחזקת מינוס 2, 1 בחזקת מינוס 25, ומינוס 1 בחזקת 4. אז שימו לב, מינוס 1 בחזקת 27, אם בעצם יש לי איזשהו מספר, אבל בחזקה, מספר שלילי בחזקה איזוגית, אז אני אקבל תוצאה שלילית. כלומר, התוצאה פה תהיה מינוס 1. בסדר? זה לא הופך להיות חיובי, כי החזקה היא לא זוגית. 1 בחזקת מינוס 2. מה אני בעצם מקבל פה? כאן יש לי חזקה שלילית. מה למדנו על חזקה שלילית בתחילת השיעור? מה צריך לעשות? מעולה. אני מוצא את ההופכי של המספר שמופיע פה. ההופכי של 1, מה הוא יהיה? הוא יהיה 1. נכון. מה אני צריך לעשות עם המינוס 2? אחרי שמצאתי את ההופכי של הבסיס, במקום 1 יש 1, אני הופך את החזקה השלילית לחיובית. 1 בריבוע זה 1. בטוח שהביטוי הזה, 2, הוא לא הקטן ביותר. 1 בחזקת מינוס 25, אז גם פה יש חזקה שלילית. מה ההופכי של 1? מצוין, עדיין 1. 1 בחזקת 25 יהיה שווה ל-1, כי כל עוד הבסיס הוא 1, לא משנה מה החזקה, התוצאה תהיה 1. גם זה לא הקטן ביותר. מינוס 1 בחזקת 4, אז אם יש לנו בעצם מספר שלילי בסוגריים וחזקה זוגית, אנחנו נקבל את התוצאה 1, זה לא הקטן ביותר. התשובה פה תהיה תשובה מספר 1. אז מה למדנו פה? גם פה למדנו כמה בעצם חשוב להכיר את הנושא של חזקה שלילית ולשלוט בו. זה הרבה פעמים משהו שמבלבל תלמידים, בסדר? לא שמים לב אולי בטעות אם צריך להתייחס לחזקה שלילית או לבסיס שלילי. בסיס שלילי יש איזה חוקים בפני עצמו. זאת אומרת, אם הבסיס שלילי והחזקה זוגית, אני מקבל תוצאה חיובית.
בסיס שלילי וחזקה אי-זוגית, התוצאה תהיה שלילית. לעומת זאת, לגבי מעריך שלילי, אנחנו תמיד נצטרך בעצם למצוא את ההופכי, ואז אנחנו נוכל להפוך את המעריך לחיובי. אז מה אפשר לקחת, מה אפשר ללמוד בעצם מהוובינר הזה? אז תראו, מה שבעצם הדבר הכי חשוב שחזר פה בעצם לאורך כל התרגול, זה ההיכרות עם החוקים והנוסחאות. בלי זה, בלי הבסיס הזה שלמדתם כבר בשיעורים הראשונים אצלנו ב-Easy Way, אי אפשר ממש ממש להתקדם. אז אם הרגשתם שקשה לכם פה, שאתם לא מכירים את החוקים והנוסחאות ולא שולטים בהם בצורה טובה, זה אומר שאתם צריכים ללמוד את זה ולחזור על זה עד שזה יהיה פיקס. זה דבר אחד שאפשר לקחת מפה. הדבר השני הוא לגבי נושא הנוסחה. כלומר, אם שואלים אותי על X, אני ממש לא משנה אם הוא נמצא בתוך המעריך או בתוך הבסיס, אני תמיד בעצם מבודד אותו כמה שיותר. זה משהו שלמדנו אפילו בשיעור בעיות כלליות ואפשר להשתמש בו כאן. ודבר שלישי, ב-Easy Way אנחנו אוהבים בעצם ללמד אתכם מגוון של פתרונות אפשריים, בסדר? ובשיעור תכונות מספרים דיברנו איתכם לראשונה בעצם על הנושא של הצבא. הצבא, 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 כמה זה בעצם פתרון מרכזי. תדעו שבמקביל לפתרון האלגברי שאפשר להשתמש בו, אפשר הרבה פעמים להשתמש בהצבא. ותדעו להשתמש בשני הנתיבים. אם פתרתם בעזרת הצבא, נסו להשתמש גם בפתרון האלגברי אחר כך. ולהפך, שיהיה בהצלחה.